מה שלומך? מזל טוב, מזל טוב. תודה, תודה. אז ככה, חוץ ממשככי כאבים, אני רושם לך גם 40 יום לא להתקרב למשכן, ובסוף להביא כבש לעולה ותור אויונה לחטאת. קורבן חטאת? במה חטאתי? וואלק, זה באמת נראה מוזר כל הסיפור הזה. מה פתאום אישה יולדת צריכה להביא קורבן חטאת? אז הפרשנים, כמו שאתם יודעים, מלאים בהצעות על איזה חטא בדיוק מדובר, אבל הנה הצעה מהפכנית. מה עם המילה חטאת? לא באה מהמילה חטא, אלא מהמילה חיטוי. וואו. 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 תראו, הדוגמה הכי טובה שממחישה את הטענה הזו היא המים שנקראים מי החטאת. מר כהן, תזכיר להם במה מדובר. כן, מי חטאת, אלה המים שמערבבים בהם אפר פרה אדומה ומתארים בהם את הטומאה הכי חמורה שיש, טומאת המת. אז ברור לכם שאין במים האלה שום חטא, הם גם לא באים לחפר על שום חטא, הם נקראים מי חטאת בגלל שהם המים המחטאים. אם נבין את זה ככה, אז סליחה לתיאורים הפלסטיים, אבל דם החטאת הוא סוג של אקונומיקה נגד טומאה. חומר חיטוי שמנקה את המקדש מטומאות שנגרמות במקרים שונים. חלק מהמקרים האלה הם חטאים שמלכלכים רוחנית את המקדש ודורשים ניקוי, וחלק טומאות שנגרמות לאיש או אישה במהלך חייהם, כמו לדוגמה, אחרי לידה. אוקיי, אז קורבן חטאת לא בגלל חטא, אלא בגלל הטומאה, אבל למה אני בכלל נטמאת? אז פה צריך להבין עוד משהו חשוב. טומאה זה עניין מופשט ומלא בפרטים, אבל באופן כללי טומאה קשורה למוות. הטומאה החמורה ביותר היא המת עצמו. אבל גם הטומאות האחרות קשורות למוות או לאובדן פוטנציאלי של חיים. מרקו, אתן להם כמה דוגמאות. וואלה, זה נכון. טומאת נידה זה על פוטנציאל החיים שלא יתממש. טומאת מצורה, בוא נזכור שמצורה נחשב כמת. סבבה, אבל למה אני? אני הבאתי חיים לעולם, לא מוות. את כמובן צודקת לגמרי, אבל אפילו בסיטואציות של לידה מתחבא אובדן. תחשבי על זה רגע, עד שנייה לפני הלידה היו בתוכך שני לבבות שפעמו, ומיד אחרי הלידה, החיים האלה שהיו בתוכך כבר לא נמצאים שם. במובן מסוים, אצלך בגוף יש אובדן של חיים, של חיות, אובדן שמביא איתו טומאה. בשביל לנקות את הטומאה הזו מביאים קורבן חטאת. וואלה. וההבנה הזו שהחיים והמוות הם לא תמיד הפכים, שחלק מתהליך יצירת החיים מלווה בחוויה של אובדן, זה משהו שמלווה אותנו חזק מאוד במציאות של ימינו. יש נבואה שמשווה כאב לאומי ללידה, ואומרת, ואומר לך, בדמי חיי. זה בדיוק זה. יש לנו משימה לאומית שצועקת אלינו, ממשפחות הנופלים, הפצועים והחטופים. לקחת את הדם שנשפח ולהפוך אותו ללידה. לקחת את הכאב העצום ולתרגם אותו לכאבי גדילה.